פרקי אבות, פרק ד', משנה ב'. בן עזאי אומר, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה, ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה עבירה. בן עזאי, גם הוא, כמו שבמשנה הקודמת ראינו את דברי בן זומה, שדיבר על ארבעת הנושאים שכל אדם שואף ומאחל לעצמו, שניהם לא נקראו בשמם הפרטי, אלא על שם האבא, כי נפטרו צעירים, שמם האמיתי היה שמעון של שניהם, ולא הגיעו לסמיכה לרבנות, אז לא רצו להזכיר את שמם בלי התואר רב, אז קראו להם על שם האבא. ובן עזאי אומר, אחד מגדולי התנאים, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה. כלומר, יש אנשים שכשרואים מצווה גדולה, מתמסרים אליה, אבל מצווה קלה מרגישים מה בכך. למשל, אדם שטובע בים, חברו רואה דבר כזה, אפילו מי שלא מכיר אותו, והוא יודע לשחות, יודע להציל, מיד מזנק לתוך המים, עושה כל מה שבידו כדי להציל. מצווה גדולה, להציל נפש אחת. אבל לחייך לשני ברחוב הוא לא מרגיש צורך. כי לחייך זה קל בעיניו, לא נראה לו דבר חשוב. וחז"ל אמרו, טוב המלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב. אדם שהוא עייף ויגע, ומביאים לו כוס חלב שמרענן אותו, מחיה אותו, מזין אותו, מרווה אותו, זה נשמע חשוב, אבל פעמים שחיוך שהאדם מחייך לחברו עוזר לו יותר מאדם שישקעו חלב. החיוך יכול לתת חיות, יש אנשים מרגישים, קמים בבוקר בלי מצב רוח, מרגיש כבוי, יש לו קשיים, התמודדויות, ופתאום אדם מחייך אליו, מלבין שיניו לחברו, כלומר לא חיוך מאולץ. יש חיוך שאדם מחייך, אבל זה חיוך מאולץ, לא נעים לו שלא לחייך, אז הוא מחייך, אבל זה לא בא מהלב. מלבין שיניו לחברו זה חיוך, מה שקוראים היום, מאוזן לאוזן, שהשיניים כבר נראות. גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב. אז נכון, להציל אדם בים זו מצווה גדולה, מציל נפש מישראל. אבל אומר התנא, גם מצווה שהיא קלה בעיניך, אל תזלזל בה. הווה רץ למצווה קלה כבחמורה. ששכר מצווה מצווה. אדם שמתחיל במעשה טוב, פתאום יראה שהוא מתקדם למקומות הרבה יותר גבוהים. אפילו מתחיל בדבר קטן. כמו שיש נשים שרוצות להתחזק בצניעות, אבל היא מרגישה שקשה לה להשתנות. לאישה הכי קשה זה לשנות את ההופעה החיצונית שלה. אז אם היא אומרת, טוב, זה לא בשבילי, היא באמת אף פעם לא תתקדם. אבל אם היא אומרת לעצמה, אני אתחיל רק בשבת. בשבת אני עוברת לחצאיות, בשבת לא לובשת יותר מכנסיים, רק חצאיות. זו התקדמות, פתאום היא רואה את עצמה בראי, עם חצאית, עם כיסוי ראש, היא רואה את עצמה כמו מלכה. מי שראה פעם את מלכת אנגליה, תמיד הולכת בלבוש מכובד, אף פעם היא לא תצא לרשות הרבים עם מכנסיים, נראה כאילו למדה בבית יעקב בירושלים, לפי כל תקנון הצניעות, יוצאת לרשות הרבים, תמיד יש לה כיסוי ראש, כי היא מרגישה מכובדת. אישה בשבת מסתכלת בראי, אומרת איך אני נראית כל השבוע ואיך אני נראית עכשיו. מתחילה לפתח געגועים להופעה של צניעות, עוברת גם ליום ראשון, גם לאט לאט מוסיפה עוד ועוד, עד שמגיעה לשלמות הרוחנית. כך גם גבר רוצה להתחזק. אומר רק בשבת, כיפה וציצית. ניקח ציצית מתחת הבגדים, כיפה מכניסת שבת עד מוצאי שבת. אבל אומר, אבל כל השבוע אני לא כך. תתחיל בזה. לאט לאט, אחר כך תוסיף עוד, תתקדם עוד, כל מצווה גוררת מצווה, זאת טבעה של מצווה שהיא תמיד גורמת לאדם לרצות להתעלות עוד. ועד רבה, אדם ששואל, הדרך הנכונה לייעץ לו, שיבנה את עצמו בשלבים, לא בבת אחת ייקח הכל. אם לוקח הכל בבת אחת, זה כמו אדם שיוצק תקרה לפני שיש קירות, הכל קורס. צריך לבנות בשלבים, קומה ועוד קומה. הכלל תמיד להתקדם צעד אחד, לשמוח בטוב שאתה עושה, כל אדם בדרגה שלו, מישהו כבר במקום גבוה, תמיד יש איפה לעלות הלאה. לשמוח בטוב שעושה, להתייצב, ואז לעלות עוד קומה.
אם האדם פתאום מרגיש עומס גדול, זה אומר שהוא לקח על עצמו יותר מדי, מעבר לכוחות, יעט עכשיו, יתרגל, יתארגן, ושוב יתקדם הלאה. לכן גם חשוב כל אדם שיהיה לו רב שהוא מתייעץ איתו, עשה לך רב, אז הרב מדריך אותו, כאן אתה צריך להתקדם יותר, פה אתה צריך יותר לרוץ, פה יותר להעט, לפי קצב המסוגלות שלו, לפי היכולת שלו, עד שהוא מגיע באמת לשלמות אמיתית, נעשה עובד השם מתוך אהבה, מתוך שמחה. עבודת השם לא טוב שהיא תהיה מתוך לחץ ותחושה של מרמור ותסכול ועצבות והתכווצות עצמית. עבדו את השם בשמחה. הקדוש ברוך הוא לא מלך עריץ שרוצה העיקר שיביאו לו מס כדי שהוא יהנה. מלך שאוהב את האזרחים, גם כשהוא דורש מהם מס, כל המטרה שלו, שלהם יהיה טוב, שלמדינה יהיה טוב, שהוא יוכל להכין להם תשתיות טובות, שכולם ישמחו. מלך כזה לא אוהב לראות שאנשים מביאים לו מס כשהם עם פנים נפולות ומדוקאים. כי זה לטובתם, רוצה שיהיו שמחים. עבדו את השם בשמחה. לכן הכלל תמיד לעלות קומה, להתייצב, לשמוח בטוב שעושים, ולעלות עוד קומה. יש אנשים שלא רגילים לשמור שבת. העצה להגיד לו אפילו תתחיל ללכת לבית הכנסת בערב שבת. עד היום לא הלך לבית כנסת בכלל. לא בערבי שבת ולא ביום שבת, הוא רגיל לנסוע, לטייל. לך לבית כנסת בערב שבת. אפילו תגיע באמצע התפילה, אבל תתחיל, תשמע את הלכה דודי, תתפלל ערבית, תחזור לבית. אבל הוא אומר, אחר כך אני נוסע. תתחיל בזה, תתחיל קודם כל לבוא לבית כנסת בערב שבת. אחר כך תוסיף עוד לאט לאט, לבוא גם בשבת בבוקר, אפילו תבוא בקריאת התורה. אבל תתחיל, תתחיל להתרגל להכניס את עצמך לאווירה רוחנית. קידוש בערב שבת, מוצאי שבת, הבדלה. יש הרבה כאלה שעושים קידוש בערב שבת. אבל לא עושים הבדלה במוצאי שבת. נראה להם כזה לא עם משמעות גדולה. כי בכניסת שבת יושבים ליד השולחן עם סעודה וארוחה, עושים קידוש. אבל הבדלה, נראה מה זה, זה משהו קטן בסך הכל. וזה לא נכון. התורה אומרת, זכור את יום השבת לקדשו. זכור, לא זיכרון, אלא להזכיר בפה. כמו זכור את אשר עשה לך עמלק, שזה להזכיר בפה. איך מזכירים בפה? בכניסתו וביציאתו. מצוות עשה מהתורה, לקבל את השבת על ידי קידוש ולהיפרד מהשבת על ידי הבדלה. יש עוד קידוש בבוקר שאחרי הלילה חוזרים מהבית כנסת, חכמים תקנו גם קידוש של שחרית, שזה גם חשוב מצד עצמו. אבל קידוש בכניסת שבת, הבדלה מוצאי שבת, זה מן התורה. אדם מתחיל בזה. הוא אומר, אבל תראה, אני שמעתי את זה מאנשים. הוא אומר, אבל אני מעשן בשבת, מה יעזור? זה לא נכון. תתחיל צעד, תתקדם. כל דבר טוב שאתה עושה, תטפח לעצמך על השכם, שהצלחת, התקדמת. אתה מעשן, כמה אתה מעשן? 20 סיגריות בשבת, כל יום 20 סיגריות כולל שבת. בשבת תפחית כמה מהם, תחליט אני מהיום, מוצאי שבת, צריך לראות 5 סיגריות שנשארו בקופסה. התקדמת, אף על פי שהוא עדיין מעשן. באמצע האישון, נרגע, היה לו תאווה לסיגריה, אישן, באמצע נרגע, אל תמשיך לעשן. זה עוד כל שאיפה, זה עוד הבערה, עוד חילול שבת. תניח את הסיגריה במאפרה, גם לא מקבים בשבת, תניח אותה. אתה מדליק 15 סיגריות, תכין נר נשמה מלפני שבת. לא במצאת. חסכת עוד 15 חילולי שבת של הבערות. כך כל דבר ודבר, האדם צריך להתחיל בדברים קטנים, להתקדם הלאה. מצווה גוררת מצווה. כשהאדם מתחיל בדבר קטן, זאת טבעה של מצווה, שאדם מקבל אור פנימי. יש אנשים שפעם אחת התנדבו בבית חולים לעזור לנזקקים, מאז לא יכולים שיעבור עליהם שבוע בלי שילכו לעזור לאנשים בבתי חולים, בבתי אבות. המצווה גוררת מצווה, הנשמה צמאה לרוחניות. אז כל מעשה טוב שהאדם עושה, צמא לעוד, מתקדם עוד. ובאמת כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לישראל, פתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח שעגלות וקרוניות נכנסות בו. הפתח של המחט כמה הוא קטן. אפילו להכניס חוט תפירה לפעמים קצת קשה. והקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תתחילו בזה, פיתחו לי פתח אפילו כפיתחו של מחט, כמו החור הקטן שנמצא. כשאתם תתחילו, איך כתוב בפסוק, מושכני אחריך נרוצה. פתאום אתה רואה שפע גדול של תשוקה לרוחניות, עלייה, והכל מתוך שמחה. כי באמת נשמת האדם היא רוחנית. כשלמדנו כאן את ספר קהלת, ראינו את דברי שלמה המלך שאומר, וגם הנפש לא תמלא. יש כאן יסוד גדול במי שמחפש אושר וסיפוק ושמחת חיים. אומר שלמה המלך, תדע לך שהנפש היא רוחנית.
אתה לא יכול למלא אותה בכל תאוות העולם. גם אם תיתן לה רכב מפואר, דירה עם בריכה פרטית, כסף, הנאות, כל זה זמני, אבל אתה לא יכול למלא אותה. היא רוחנית, כשאדם רוצה סיפוק, תן לה מזון רוחני. כשתיתן לה מזון רוחני, אתה תרגיש באמת את השמחה ואת הסיפוק. יש את המחקר שערכו אותו בטכניון על המוח האנושי, וזה מחקר שממש כדאי לפרסם אותו, בפרט לצעירים של היום, גם מבוגרים, אבל בעיקר צעירים שמחפשים את האושר ואת השמחה ואת הסיפוק ואת ההנאות. החוקרים טוענים שעל פי המיפוי של המוח והבדיקה של מרכז ההנאות שבמוח, רק כשאדם נהנה ממשהו, יש איזה, נקרא לזה נורה שנדלקת במוח, כשאדם מרגיש הנאה, כל התחושות שיש לאדם. הם גילו במחקר שלהם שאנשים טועים, כן, אלה הדברים של החוקרים, שאנשים טועים בין ההגדרה של הנאה לבין ההגדרה של עושר. מבלבלים ביניהם. חושבים שעל ידי הנאה האדם ישיג עושר. הנאה נגרמת כתוצאה מדבר חומרי והיא נגמרת מהר. עושר נגרם כתוצאה מדבר רוחני והוא מלווה את האדם לאורך זמן. כי מרכז ההנאות שבמוח לא יכול להישאר דולק הרבה זמן. כדוגמה, אם ניקח עוגת שוקולד שמחירה 5,000 שקלים, עוגת שוקולד קטנה, אבל יש בה את הרכיבים הכי יוקרתיים בעולם, הכי משובחת שיכול להיות. ונחפש כאן בין כולנו מי האדם שאוהב שוקולד יותר מכולם. יש אנשים ששוקולד עבורם זה פסגת ההנאות של החיים. ונזמין את האדם הזה, נאמר לו, יש לפניך כאן עוגת שוקולד שמחירה 5,000 שקלים. פרסנו אותה לשמונה פרוסות, בבקשה. הוא אוכל את הפרוסה הראשונה, עובר לשנייה, לשלישית, עד שמסיים את העוגה בפרוסה השמינית. אם ניתן לו דירוג לרמות ההנאה שלו, פרוסה ראשונה, מה הציון שניתן לו? 10, זה מושלם, זה ריגושים, זה התפעלות, הוא יודע שהפרוסה הזו מאות שקלים, וכמה היא טעימה, איזה רכיבים, והוא יודע מה זה שוקולד. עובר לפרוסה השנייה, זה יורד. הגיע לפרוסה השמינית, הוא לועס אותה כאילו שהוא לועס חול. כבר לא נהנה. אם הוא היה אוכל את הפרוסה הזו ראשונה, הוא היה מתרגש ממנה. למה עכשיו הוא לא נהנה? טוענים החוקרים, מרכז ההנאות שבמוח, הוא נדלק מהנאה, אבל הוא קווה מהר. הוא לא יכול להישאר דולק הרבה זמן. הוא מתרגל במהירות, מפסיק להנות. לעומת זאת, עושר מלווה את האדם לאורך זמן. הנאה באה מחומריות והיא נגמרת מהר. עושר בא מרוחניות והוא מלווה את האדם לאורך זמן. מה הטעות של אנשים, טוענים החוקרים? הם לא יודעים שהמקובלים כבר הרחיבו בזה, והרמח"ל כותב ואחרים. הטעות של האנשים שהם מערבבים ומחליפים בין עושר להנאה. חושבים שאם אני אהנה יותר מחומריות, אני אהיה יותר מאושר. ושלמה המלך קיפל את הכל בארבעה מילים, וגם הנפש לא תמלא. הנפש היא רוחנית, אתה לא יכול למלא אותה בהנאות העולם. הרמח"ל במסילת ישרים מביא את דברי המדרש בקהלת, משל למה הדבר דומה? לעירוני שנשא בת מלך. אדם מהעיר, אדם פשוט, התמזל מזלו, נשא בת מלך. אפילו אם יביא לה כל מה שבידו לתת לה, אינם כלום לה, כי היא בת מלך. הוא יאמר לה, אשתי היקרה, קניתי לך סמלת פאר ב-1,200 שקל. היא מחייכת. רק הבד שהיו קונים לה בארמון המלוכה היה 10,000 דולר. רק הבד עוד לפני הגזרה והתפירה וכל השאר. מה הוא יכול לתת לה? ממשיכים חז"ל, כך היא הנשמה. אפילו אם ייתן לה האדם כל הנאות העולם, אינם כלום לה. למה? לפי שהיא מן העליונים. הנשמה היא רוחנית, נמצאת בתוך גוף. מה אתה יכול לתת לה בחומריות? אתה נותן לה רוחניות, היא הופכת להיות מאושרת. לכן, מצווה גוררת מצווה. אדם מקיים מצווה, אפילו מצווה קלה, אומר, תרדוף אחרי מצווה, אתה אומר, זה פשוט, מה יצא לי מזה? דבר קטן. תרדוף אחרי הדבר הקטן הזה. אתה תראה שאתה מתקדם הלאה. תעלה ממקום למקום. מצד שני, עבירה גוררת עבירה. כשאדם נכשל בעבירה, הוא מכתים את הנשמה, מאבד את הרגישות לרוחניות, מה שלפני כן היה מזעזע אותו, עכשיו הוא כבר עם קליפה, הוא כבר לא מזדעזע ממה שבעבר היה מזדעזע, עבירה גוררת עבירה. לכן הוא אומר, תרוץ למצווה אפילו קלה.
ותברח מהעבירה, ככה לשון שלו שבן עזאי, ובורח מן העבירה. אתה רואה מקום שאתה עלול להיכשל, אל תגיד טוב נשב נראה אם תהיה בעיה, תברח מכאן, אתה יודע שכאן אתה עלול להיכשל, אל תהיה בסביבה, תברח. כמו שאדם רואה מחבל, הוא לא אומר נראה מעניין על מי הוא יורה, מה קורה, אתה רואה מחבל, מיד בורח משם, לא מחפש עכשיו לראות חדשות. כך כשאתה רואה עבירה, אפילו ספק עבירה, מיד תברח מהמקום הזה, אל תהיה באזור, וכך תשמור על עצמך. כי מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. יש סיפור ידוע, כולם מכירים את השיר בר יוחאי, על רבי שמעון בר יוחאי. מי חיבר אותו? רבי שמעון לוי. רבי שמעון לוי, הוא היה חכם מארצות ספרד, שעבר דרך לוב כדי להגיע לארץ, ובלוב ראה שאין תלמידי חכמים, התחננו לפניו שישאר רב הקהילה שלהם, ונשאר שם בלוב, בטריפולי. אבל בדרכו לארץ היה סיפור מאוד מיוחד, שם המשפחה שלו לא היה לוי, היה לו שם משפחה אחר. בעקבות מעשה שהיה, הוחלף שמו לרבי שמעון לוי, כמו רבי יעקב אבוחצירא, ששם משפחתו נהיה אבוחצירא על שם המחצלת הזאת במרוקאית, שנסע איתה על פני המים ואחרי הספינה שברחה לו עם אותו מוסלמי. גם עם רבי שמעון לוי היה מעשה שעל ידי זה נקרא רבי שמעון לוי. הוא סיכם עם ראש השיירה המוסלמי, הרי הם היו עוברים במדבריות שם לכיוון ארץ ישראל. היום כל אדם משלם כרטיס, זה כמו שהוא סוחר כיסא באוטובוס. אז סוחר חמור, לכל הדרך סוחר חמור בשיירה, ויש עליהם שמירה מהראש השיירה, מביא איתו גם כמה חיילים עם נשק, שישמרו משודדים, מחיות רעות, עוברים במדבר, במקומות מסוכנים. הוא אמר לו שאני לא רוצה בשבת, הנסיעה היא שבוע וחצי, בשבת אני לא נוסע. אז אני אשלם לך כל מחיר שתרצה, תוזיל את המחיר לכל אנשי השיירה הלא יהודים, ותודיע להם שיום אחד יש מנוחה, אנחנו לא נוסעים. וראש השיירה המוסלמי אין שום בעיה. אבל מה הוא עשה? לקח גם ממנו כסף גבוה, וגם מאחרים לקח מחיר מלא, בלי לומר להם שבשבת לא שובתים. אמר לעצמו, מה הוא יעשה באמצע המדבר? הוא יישאר לבד? לא תהיה לו ברירה, יבוא איתנו. השיירה יצאה לדרכה, הוא רואה שביום שישי שבת מתקרבת, וראש השיירה לא מתכוון בכלל לעצור. פנה אליו, הוא אומר לו, סיכמנו משהו, הוא אומר, עוד מעט, עוד מעט, ראה שכבר השמש מתחילה לשקוע, והם ממשיכים. אמר לו, אני נשאר כאן. כל אנשי השיירה אמרו לו, אתה לא שפוי, אתה לא נורמלי, אבל הוא, עירת שמיים שלו, מפחד רק מבורא עולם. השאירו אותו שם עם הציוד שלו, וכל השיירה המשיכה. והוא עמד שם, התארגן לקראת שבת, התחיל תפילת מנחה, עבר ללכה דודי, פיוטים לכבוד שבת, פתאום שמע שהגה אדירה של אריה שמתקרב. מפחיד, אתה נמצא במקום כזה, יש חיות רעות. אבל כשראה איך האריה מתקרב, ראה אותו שהוא מתקרב בצורה ידידותית, לא כאריה שבא לטרוף, אלא שואג ורובץ לידו. אז הוא המשיך את התפילה שלו, סיים את התפילה, ישב, עשה קידוש, ואריה רובץ, מפהק, מקשקש בזנב, רגוע. אמר לעצמו, כנראה משמיים שלחו אותו לשמור עליי, מהחיות האחרות. הוציא ממה שיש לו לאכול, אכל את העצמות, השאיר שם, שגם לא יהיה מה לאכול. וכך כל השבת, עד מוצאי שבת. מוצאי שבת עשה את ההבדלה, ראה שהאריה מתרומם, אבל במקום ללכת, רומז לו רמזים. הבין שהוא רוצה שיעלה עליו. לקח את התיק שלו, שם עליו, עלה על האריה, תפס ברעמה, והאריה פתח בדהרה כל הלילה. לפנות בוקר פגש את השיירה, שהם כל מה שהם עשו כל השבת, הצעדה שלהם, פגש אותו שם. הסיפור הזה מאיפה הגיע? מראש השיירה. הוא ירד מהחמור שלו, קרא לפניו, נשק לו את הנעליים, התחנן לפניו שיסלח לו, האריה הסתובב לחזרה למדבר. מאז נקרא שמו רבי שמעון לוי, זה שחיבר את השיר בר יוחאי, ראשי תיבות שם יש גם כן, שמעון לוי, זה הסיפור הזה, שהוא, איך אדם מגיע למצב שבעלי חיים יראים ממנו, כשיש לו יראת שמיים, שהוא ירא רק מבורא עולם, יש כלל, אדם שפוחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. רק זו דרגה גבוהה, להגיע למצב שאדם בכל מצב ירגיש שאין לו יראה מכלום, רק מהקדוש ברוך הוא, זו מדרגה מאוד גבוהה שלא קל להשיג אותה. אבל זו השאיפה שצריכה להיות לכל אדם, להגיע למצב שהיראת שמיים שלו רק מבורא עולם. אדם כזה יש עליו שמירה והגנה,
ומוראיכם וחיתיכם ייתן השם על כל חיית השדה. כך היה בטבע הבריאה. נסיים את המשנה, ואין לך דבר שאין לו מקום. מה פירוש אין לך דבר שאין לו מקום? אין דבר שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם שאין מקום שצריך להשתמש בו. חז"ל מספרים על דוד המלך, אולי הבאתי כאן את לשון המדרש, כדאי שנקרא את לשון המדרש מבפנים. המדרש נמצא במדרש תהילים, מזמור למדלת, על הפסוק לדוד בשנותו את העמו לפני אבימלך ויגרשהו וילך. מה זה בשנותו את העמו? שעשה את עצמו כאילו הוא לא שפוי, כאילו הוא לא נורמלי. מתי זה היה? נקרא את לשון המדרש. זהו שאמר הכתוב, את הכל עשה יפה בעיתו. כך אומר קהלת, את הכל הקדוש ברוך הוא עשה יפה בעיתו. מה זה בעיתו? בזמנו. כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא בעיתו. פירות חמין נאכלים בימות החורף, פירות קרים נאכלים בימות החמה. כלומר, אדם שיתבונן יראה שהטבע מותאם לבריאות האדם. שזה לבד מראה שיש בורא אחד שתכנן את הכל ולא במקריות. הטבע מצמיח בחורף בדיוק את הפירות שהם בריאים לגוף האדם בחורף, ובקיץ הטבע מצמיח את הפירות שבריאים לגוף האדם בקיץ. הכל מותאם. אבטיח צומח בקיץ, ופירות הדר עם ויטמין C שמתאים למחלות החורף צומחים בחורף. זה בקיץ וזה בחורף. ופירות חמים, הכוונה פירות שהתכונה שלהם לחמם את הגוף, הם צומחים בחורף. פירות שהתכונה לצנן את הגוף צומחים בקיץ. אז זה אומר שלמה המלך, את הכל עשה יפה בעיתו. אמר דוד לקדוש ברוך הוא, כל מה שעשית יפה עשית. דוד המלך פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, מה שעשית מצוין. מה הנאה יש לעולם מן השטות הזו? למה עשית מצב שאנשים יוצאים מדעתם ומשתבשים? שהאדם מהלך בשוק ומקרע כסותו, והתינוקות, ילדים קטנים, רצים אחריו ומשחקים עליו, זה נאה לפניך? אומר ריבונו שלנו, למה בראת אנשים שיוצאים מדעתם? למה עשית את השטות בעולם? זה נראה כאילו פספוס ביצירה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על שטות אתה קורא תיגר, על זה אתה מתלונן? חייך שתצטרך לה, תצטער ותתפלל עליה עד שאתן לך ממנה. יום יבוא ואתה תרצה שיהיה לך קצת שטות, קצת שיגעון. ממשיכים חז"ל, מתי הוא יצריך את העניין הזה? כששאול רצה להרוג אותו, היה מבוקש להרג, הוא ברח לאחיש מלך גת, המלך של הפלישתים. זה היה אחרי שהוא הרג את גוליית, ועכשיו הוא ברח לארץ של הפלישתים, כי אמר שם שאול לא יגיע אליי. חשב שלא יזהו אותו שם. סתם אדם מסתובב ברחובות, אבל זיהו אותו. אחיו של גוליית שומר ראשו של המלך היה, וזיהו אותו שזה דוד. באותה שעה נתיירה דוד, כשהביאו אותו לפני אחיש, תפסו אותו, אמרו לו זה שהרג את גוליית. התחיל מבקש ומתפלל ואמר, ריבונו של עולם ענני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה מבקש? אמר לפניו, תן לי מאותו השטות שבראת. עשה עצמו כשוטה ושינה את העמו. התחיל להשתגע, קורא את הבגדים, מוציא ריר. היה כותב על הדלתות, אחיש מלך גת חייב לי 100 ריבו, ואשתו 50 ריבו. כותב קשקושים, כמו אדם חסר דעת. וביתו של אחיש הייתה היא ואימה שוטות. לאחיש מלך גת הייתה לו בת שיצאה מדעתה, וגם אשתו יצאה מדעתה. והיו צועקות ומשתות מבפנים, ודוד היה צועק ומשתתה מבחוץ. אלה בתוך הבית והוא מחוץ לבית. אמר להם אחיש לעבדה, ויש פסוק בשמואל, חסר משוגעים אני, כי הבאתם את זה להשתגע עליי. מה אתם אומרים, זה דוד שהרג, הוא היה פיקח חכם, היה באיזה עוז ותעצומות, כזה קטן, הרג את גוליית הגדול. חסר לי משוגעים, ואתם עוד משוגע. זה, יש לי מספיק בבית, קחו אותו, שחרר אותו. ועל זה אמר דוד את מזמור התהילים לדוד, בשנותו את העמו לפני אבימלך. אבימלך זה שם, כמו שפרעו, זה שם של כל המלכים במצרים. אבימלך זה השם הקבוע של מלכי הפלישתים. ויגרשו וילך, ואז אמר, אברכה את השם בכל עת, תמיד תהילתו בפי, כל המזמור הזה על סדר א' ב' לדוד בשנותו. אז זו דוגמה למה שאומרת המשנה, אין לך דבר שאין לו מקום, אל תבוא בתלונות. שיש במדרש גם סיפור שדוד תלונן, למה בראת עכביש, בסוף הוא ניצל על ידי עכביש ממוות, ועוד דברים אחרים. כשאדם מחזק את עצמו באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, יודע לייקר את עצמו יחד עם מידת הענווה, בעזרת השם בשבוע הבא, בשיעור הבא, נדבר על האיזון שבין הערך העצמי לבין מידת הענווה שנדרשת מהאדם.
שזה מביא אותו לשלמות רוחנית, להגיע באמת למצב של איזון, ככה הוא גם אהוב בחברה. אדם שמתנסה, אנשים מתרחקים ממנו, סולדים ממנו, לא אוהבים לעשות איתו עסקים. מצד שני, אדם שהוא חסר ערך עצמי, אז הוא מזולזל ויורד למטה, בלי מוטיבציה לעשות כלום. יש את האיזון הנכון, איך להגיע למצב כזה, זה קשור למשנה הבאה, בעזרת השם, שנראה בשיעור הבא. בינתיים נסיים בברכה לכל הציבור שנמצא כאן, לכל הצופים בבית, בכל מקום שהם, שהשם ימלא משאלות לב כולם לטובה ולברכה, בריאות איתנה, פרנסה טובה, שהדברי תורה לשמירת חיילי ישראל, אמן ואמן.